טוב לכם ממשרד ראש הממשלה בירושלים. מה שנראה כלפני דקות אחדות, שההפגנה של הימין, הפגנת האלפים של מתנחלי ישע, שהיא הפגנה מאורגנת ומסודרת, יוצאת עתה מכלל שליטה. השוטרים קיבלו הוראה חד משמעית לפזר את ההפגנה. מתנהלת כאן דרמה גדולה, כשהמתנחלים פשוט השתלטו על הצמתים. אפשר לומר שההפגנה הערב היא תפנית במאבק שמנהלים המתנחלים נגד התהליך המדיני שהכריזה עליו הממשלה. לא עוד גימיקים של התחפשות לפלסטינים, לא עוד גימיקים של ספינת השיבה, אלא מאבק על גבול הלגיטימיות או האי-לגיטימיות נגד התהליך המדיני, נגד עזה תחילה ויריחו תחילה. נמצא איתי אורי אריאל מראשי ישע. מה שאנו רואים כאן, אפשר לומר שאתם פשוט הפרתם את הכללים. אנחנו עובדים לפי הכללים שהממשלה הזאת קובעת. זאת ממשלה שאין לה מנדט. הציבור הזה מוכיח, יש פה כ-15,000 איש, מעל שליש מהם ירושלמים. היהודים בארץ ישראל התחילו להבין שיש ניסיון למחירה כללית, והם לא מוכנים, ויש מסירות נפש. צריך לבנות את הדמוקרטיה מחדש, כי ראש הממשלה בז לפרקליטות, בז לכנסת, בז לעם הזה. העם הזה הוא לא מטומטם, הוא יודע בפני מה עומד, ואתם רואים אותו פה, וזאת היא רק ההתחלה. האם אתם מצייתים לחוק או לא מצייתים? כידוע לך, אנחנו תמיד מצייתים לחוק ועובדים בכללי הלגיטימיים של ההפגנות. ארץ ישראל היא מעבר לוועד עובדים שמצליח לחסום כבישים. אנשים כבר עומדים פה 4 שעות והמשיכו לעמוד, והמסר הוא, ערפאת לא יעבור. רבין, לך הביתה, לך לבחירות מיד. האם אפשר לומר שהערב נאותה יריית פתיחה מסוג אחר שלא הכרנו כמותו במאבק של המתנחלים, של אנשי ישע, בממשלה, בלגיטימיות של הממשלה הזאת? צריך לומר שזה לא של אנשי ישע. פשוט יש פה ציבור ירושלמי גדול, יש פה אנשים חרדים שהגיעו מבני ברק. מפקד המחוז נתן רישיון להפגנה הזאת. אבל ברגע שההפגנה, חופש ההבעה וחופש הדעה הפך להיות חופש ההתפרעות, אנחנו לא יכולים לעבור על זה סדר היום, הכבישים נחסמו, פיזרנו לא בכוח, לשאלתך לצרו עד עכשיו כ-15 איש. אני מציע שבשלב זה נחזיר את השידור לאולפן, אנא שובו אלינו אם תהיה התפתחות.